Hi everyone, my name is Mirit Mitrani. I'll speak in Hebrew for my Israeli friends. Shalom lekulam, ani Mirit Mitrani, ima shel Shaul Malach, shenolad ב-1 לאוגוסט 2007 ונפטר ב-14 לאוגוסט 2007 כתוצאה מרשנות רפואית בישראל בתל השומר. כשזה קרה, היה לי משפחתון עם 8 תינוקות קטנים בבית. וחיפשתי אנשים שיוכלו לעזור לי ולא מצאתי. שנתיים אחר כך עזבתי את ישראל ועברתי לקליפורניה והגעתי לקבוצה מהממת שנקראת The Compassionate Friends. אני רוצה להביא אותה לארץ, אני רוצה לעזור להורים שכולים אחרים, במיוחד בשכול האזרחי שאין להם תמיכה של הממשלה ושל המדינה. אם אתם צריכים עזרה, אתם מוזמנים לפנות אליי, וביחד אני מקווה עם פיני רבינוביץ' נוכל להביא את הקבוצה המדהימה הזאת של הורים שכולים לישראל. תודה.